להוריד, אני אפסיק את זה. אז עוד פעם אתם מפעילים את היוטיוב, עומדים, אחרי שאתם מתקינים את הריל בלר, אז יופיע פה כפתור כזה של download this video, אתם לוחצים, ופותח את הדאונלודר, ואז הוא מתחיל להוריד את זה איזשהו שלב. אוקיי. של 14 לשנייה, נבדוק, 14. סרטונים אתה מתכוון? כן, התחלתי להקליט. אוקיי, אז אני אעדכן, למרות שאם אתם נכנסים ליוטיוב, אז יש לכם את כל את כל הסרטונים, אבל טוב שהזכרתם לי, אני אעדכן את זה. של 14 לחודש, חשבתי שהתקנתי, אני זוכר שהתקנתי, נראה לי שלא שמרתי, זה מה שלפעמים קורה לי. אני גם מוסיף עוד דף, הנה, המפגש של אחרי כבר מעודכן, מוזר. אז אני אעדכן את 14. אוקיי, עוד שאלות לפני שאנחנו מתחילים? בואו נבדוק אם עניתי לכולם. אוקיי, ענת. ענת, מה שצריך זה... אוקיי, אז בואו נתחיל מזה. אז ענת שואלת איך אפשר להריץ אפליקציות על הטלפון האמיתי. אז אני אראה לכם שני דרכים. הדרך הראשונה זה באמצעות האיקלפס, והיא העדיפה. למה היא עדיפה? כי ניתן... להריץ באופן ישיר, כמו שאתם מריצים על אמיולטור, אפשר להריץ, הנה כמו שאתם תראו עכשיו, אם אני לוחץ פה לחצן ימני, run as Android application, אוקיי, אתם רואים שהוא מציע לי פה, שהוא מכשיר שכבר מחובר, אוקיי? זה מכשיר שמחובר עכשיו למחשב, ואני יכול להפעיל את התוכנה עליו. אני יכול לבחור גם שיעשה לי virtual device חדש, אפשר לראות שניהם, בינתיים אני לא הפעלתי אף virtual device, אין לי אמיולטור. עכשיו, איך עושים את זה? דבר ראשון, צריך לחבר את המכשיר ב-USB. שנייה, שנייה, אני לא מספיק... מה יכולה להיות הסיבה שהאקליפס לא מזהה את המכשיר? אוקיי. שלא מזהה את המכשיר. שתי אופציות, האופציה הראשונה שהדרייבר לא קיים, זאת אומרת אתם צריכים לחפש את הדרייבר של המכשיר. בדרך כלל לרוב, רוב המכשירים שאתם מחברים למחשב, בוודאי אם יש להם Windows 7 או Vista, אז הוא מחפש את הדרייברים באופן אוטומטי ומתקין. יש מכשירים שהדרייבר הוא נמצא built in, זאת אומרת בזמן שאתם מחברים את ה-USB למחשב אז הוא מבקש מכם להתקין את הדרייבר או שבאופן אוטומטי מתחיל להתקין. אז זה בעיית דרייבר, צריך לוודא שהמכשיר, שבאמת המחשב מזהה שיש מכשיר מחובר. דבר שני, צריך לטפל בהגדרות, אוקיי?
לטבל בהגדרות של המכשיר, ואני אראה לכם איך את זה. בדיוק, אודי, זה במה שאני אראה את זה עכשיו. אני אראה לכם את זה על המכשיר, באופן מיידי. הנה כבר יש לי מכשיר פה. אוקיי, כנראה שאיבדתי את החיבור איתו. אני אתחבר אליו עוד פעם, כדי לראות לכם בדיוק מה שצריך לעשות. אוקיי, שום מה עכשיו לא מתחבר. כן, נחבר את המכשיר השני, שניות, נגבר, מחובר עם מכשיר, זה הטאבלט, זה שני מכשירים, אז הורדתי את הטלפון שלי, נחבר את הטלפון, אולי... הנה שימו לב, כשחיברת את הטלפון אז הוא מזהה את ה-USB שיש חיבור, הוא מתקין את זה. עוד ניסיון. את התוכנה הזאת החופשית היא לא כל כך, לא כל הזמן מצליחה, אבל אני אשתמש עכשיו ב-Eclipse לצורך זה. הכל מוקלט עד עכשיו, לא? בוא נבדוק. אתם חוזרים על ההקלטות? הנה, מוקלט. כך שאני חושש באמת שלא התחלתי להקליט. אוקיי. פשוט, בגלל שאני מפעיל יותר מאפליקציה, יותר מ-Eclipse, ששניהם גם מחוברים לניידים, אז... צריך להפעיל את התוכנה כמה פעמים ואז היא מתחברת. הנה, זה הנייד, זה הטלפון. אז איך מבצעים את ההגדרות? אז אמרנו שני דברים. דבר ראשון, דרייבר. המחשב חייב לזהות את המכשיר. דבר שני, צריך לבצע את ההגדרות. אז אנחנו צריכים להיות בהום, כאילו בשולחן העבודה. עושים מניו, לוחצים על הכפתור מניו. אותי, אותי מאוד. אוקיי, הוא מאוד איטי.
לא מתעדכן, אז נוותר עליו בינתיים, נלך לאקלפס ומשם אנחנו נעשה שיותר מדי מכשירים מחוברים, אני מתנצל, זה לא המצב האידיאלי של המחשב, הוא כבר גם מתאמץ הרבה. אוקיי, איבדתי את השני מכשירים בינתיים. אני חברתי את המכשיר מחדש. אוקיי, נראה לי שזיהה עכשיו את הטאבלט. ניסיון אחרון, מה התוכנה? כן, אודי, נכון, צריך לבצע settings, applications, development, USB debugging וכולי, אבל בכל זאת אני רוצה לראות את הדברים גם למורים, אז אני גם זוכר שהראיתי את זה גם בהתחלת ההשתלמות, אז גם בשביל שלב גם ראיתם את זה, אז זה הטאבלט. אוקיי, צריכים ללכת להגדרות. נראה עוד מעט גם את המכשיר. לא, אני מאבד את ה... אוקיי. אז צריכים את ההגדרות. בסופו של דבר זה אותו דבר גם בטאבלט וגם במכשיר, בשני המקרים אנחנו צריכים להיכנס להגדרות, כאן זה ההגדרות, ולחפש, אז מי שרושם אז הולכים להגדרות, אחרי ההגדרות הולכים ליישומים או אפליקיישן, זה הנה כאן, הנה זה על יישומים, לוחצים על יישומים, אוקיי, ועכשיו בצד שמאל בתפריט יש לכם ביטוח, אוקיי, הנה פה, זה הביטוח, אחרי לוחצים, שלוחצים על ביטוח מסמנים איתור באגים של USB, אוקיי? ב-V, צריך להיות מסומן ב-V, מקווה ששמתם לב, דבר נוסף, אם אני חוזר אחורה למסך הקודם, יש לכם יישומים לא מוכרים, אוקיי? ברוב המכשירים גם יש את, את האופציה הזאת, בוודאי שיש להם גרסה 3 ומעלה, אז צריך לסמן גם ב-V כאן, אוקיי? בלי ה-V הזה גם לא יתאפשר התקנת תוכנות. ה-V הזה אומר שניתן להתקין תוכנות חוץ מאלה שמורידים מהמרקט, אוקיי? מהגוגל פליי או המרקט של גוגל. אז זה אומר שאפשר להעתיק את הקובץ EPK וכו', אוקיי? אז ואחר כך מחברים, אחרי שמחברים אתם תראו את האייקון הזה, הנה למטה איפה שהעכבר שלי, אני מקווה שאתם רואים את העכבר שלי, אז כאן יש אייקון
של אנדרואיד כזה, של של הסמל של אנדרואיד, וזה סימן שהמכשיר הוא במצב דיבאגינג, מה שאומר שבזמן שאתם מתחברים, שאתם מפעילים את האיקלפס ואתם הולכים ל-DDMS, אתם רואים את המכשיר כאן, הנה זה המכשיר, אפילו אני יכול לעשות פה עכשיו capturing לתמונה. אוקיי, אני יודע שזה יותר מדי, בוא נסגור את זה. הנה זה, זה, זה בדיוק התמונה שצריכים להגיע. אז אני חוזר, אם זה התמונה פה יותר ברורה, צריך להיות, ללכת להגדרות, אחר כך יישומים, אחרי יישומים ביטוח, ובביטוח אנחנו נסמן את האופציה של הדיבאגינג, USB דיבאג או איתור באגים של USB, וגם במסך הקודם, בגרסאות המתקדמות, לסמן את בבי את היישומים לא מוכרים. עוד מעט אתם תראו את המסך, אני יישומים לא מוכרים, אוקיי? אז השניים צריך לעשות זה, ואז אתם תראו את המכשיר נמצא כאן, ובכל הפעלה באקליפס הוא יציע לכם, יציע את המכשיר שלכם כאופציה להתחבר. נחבר עוד מכשיר, הוריד את הטאבלט. אוקיי, אני מראה לי פה בעיות של ההתחברות, בדרך כלל דוחות על משגיאות שהחיבור בוטל בכל סיבה כלשהי. הנה המכשיר, שמתם לב כאשר חיברתי את המכשיר, זה אחרי כמה שניות, אני רואה את המכשיר פה ב-DDMS. אוקיי, אפשר לעשות capturing, אני מצלם פה את המסך, הנה זה המסך. אוקיי, אז אני, בטלפון מה שעושים, אז אני חוזר על הדברים, אז לוחצים על המניו של ההגדרות, אני אעשה רוטט כדי שתראו מכאן הגדרות, אוקיי, בגלל שהאורך שלו יותר מהמסך. אוקיי, אז הגדרות, בהגדרות יש לכם, אני מעלה את זה למעלה, זה רפרש. אוקיי, הנה יש לכם יישומים, לוחצים על יישומים, ואז יש לנו פה ביטוח למטה, לוחצים על פיתוח, ואז יש לנו את האיתור באגים של USB, חייב להיות מסומן ב-V. אוקיי, זה המטרה. שימו לב שאין לי, בגלל שהגרסה שלי היא לא, זה 3.2.4, אז אין לי את האופציה הזאת שראיתם בגרסה 3.2 של הטאבלט, שדיברה על לאפשר התקנת תוכנות זרות. אז זה, שימו לב, לאלה שיש להם טאבלטים או מכשירים יותר חדשים, אז שם יש שתי הגדרות.
לא מספיק לעשות את הדיבאג, גם צריך להוסיף עוד אופציה. אוקיי? מובן עד עכשיו? יש שאלות? אוקיי, מצוין. ענת, הצלחת? יפה, אני תוך כדי אתה עושה את זה. יפה, מצוין. אוקיי, אז בואו נמשיך הלאה. נתחיל את היום. אוקיי, אני נתק את המחשב. שנייה, חבר את הטאבלט. אוקיי, נשים את גם את המסך. היום אנחנו נדגים את השימוש ב-GBS וחיישנים מדיה. האמת שרשמתי לעצמי הרבה דברים, אני בטוח שאני לא אספיק את כולם, אבל אני אשתדל להספיק כמה שאני יכול ולראות לכם את זה בדוגמה. עכשיו, ה-GBS, אני אעשה את זה צעד אחרי צעד ונבדוק איך אנחנו מתקדמים הלאה לקראת שאר הדוגמה. אוקיי, תתחבר פה כדי שאנחנו עובדים. אוקיי, נעלם. אוקיי, אז בגלל שאנחנו נעבוד היום עם GBSM וחיישנים וכולי, אז זה לא יעזור לנו האמיולטור, לכן אני אלך, אנחנו נראה גם את השימוש באמיולטור, בוודאי בקטע של ה-GBS, הנה אפילו אני אפעיל את זה, שיתחיל במלאכה. בואו נתחיל עם דוגמה של GBS. אז נסגור את הכל כאן. אוקיי, אז בואו נעשה פרויקט חדש שבואו נדגים את ה-GBS. GBS, דוגמה הראשונה. GBS. גוגל API, שימו לב, אולי אני אשתמש בהמשך במאפס וגרסה 10. נקסט. נקסט. אז GBS EX1. ונקרא לה GBS Activity. אגב, אני התחלתי להכין שמצגת על ה-GBS, אני רק אסביר לכם בגדול איך זה עובד, לפחות לאלה שלא מכירים את ה-GBS, אז אני אראה לכם איך זה עובד. המצגת היא לא שלמה, אז אני לא שם אותה באינטרנט עד שאני אסיים אותה בסגנון לפחות מקובל. אוקיי, נראה לי האיטיות של המחשב היא לטובתכם, כי אז אתם תקבלו את המסכים בזמן ולא תראו שאני ממהר ויהיה לכם. קיצות וכולי בין המסכים.
אוקיי, אז אני כבר, איך שאמרתי לכם, אני הכנתי, הכנתי לכם שמצגת שקשורה ל-GBS לפחות, אז זה התחיל כל הרעיון בשנות ה-70 על ידי הצבא האמריקאי, בהתחלה היה שימוש עבור הצבא, והמערכת היא כוללת 27 לוויינים, המידע הזה קיבלתי מכמה מקומות ומוויקיפדיה, אני לא יודע, אני בטוח שהמספר הזה לא נכון, בוודאי אם הדברים משרתים את הצבא האמריקאי, אז המספרים לא כל כך מדויקים, אבל אני אביא לכם את האינפורמציה שמפוצה ומפורסמת באינטרנט, אז מתוכם באמת 24 עובדים, ואתם, וכאילו מקבלים את השירות מתוכם, ושלוש מהם נוספים, שהם הסבר כאלה ברזרבה לכל לוויין שהוא מתקלקל או יוצא מכל מהפעולה שלו, אז במה, כאילו מופעל מישהו במקומו. הם סובבים כדור הארץ בערך פעמיים ביממה, כאילו כל לוויין לפחות פעמיים ביממה הוא עושה, כאילו מקיף את כדור הארץ. הם עוברים בסביבות ה-12,000 מיילס בכל יום. אז לחישוב מיקום צריך שלוש לוויינים, אני אסביר את זה. גם יש לכם את הקישור הזה, בואו ננסה להיכנס לשם. אוקיי, הנה. זו שהוא פלאש כזה שמתאר איך זה עובד. אז בואו נראה את התצוגה שלהם, איך זה עובד, ואחר כך אני אסביר את זה בגדול. אז יש לנו, בואו נגיד, הנה הלוויינים, אני נמצא בשום נקודה על כדור הארץ, אז בודקים את המרחק, או מחשבים, סליחה, את המרחק בין איפה קיים האנטנת ה-GBS, איפה שאתה עומד, והלוויין הראשון, עושים עוד מרחק מהלוויין השני, אוקיי? אז יהיה לנו שהוא חיתוך בין שני, אם אנחנו מציירים משני מעגלים, אז יש לנו חיתוך בין שני המעגלים, אוקיי? החיתוך הזה יצטרך עוד לוויין שלישי כדי באמת לאתר את הנקודה המדויקת. אני אראה לכם בתמונה של 2D ובמדית, אז יהיה לנו שלוש עיגולים, אז אנחנו מקבל אותם, זה לא בדיוק עיגולים, אתם יודעים, זה בתלת מימד, זה ספירה כזה מה שמתקבל כאן, ואז החיתוך של שלושת העיגולים זה בדיוק נותן את המיקום של הטלפון שלכם או אנטנת ה-GBS שיש לכם. אז משתמשים במדידות של קווי גובה ורוחב של כדור הארץ כדי לציין את המיקום, זה מתחיל מפלוס 90 עד מינוס 90 מצפון לדרום, אוקיי? וממזרח למערב, מ-180 עד מינוס 180. אז זה בדיוק איך שאתם רואים את זה. האנטינה עצמה שקיימת ברוב הטלפונים היא בדיוק מאוד קטנה של כמה מילימטרים, אתם רואים את התמונה הזאת, זה מאוד קטן, זה מקלט של GBS, הנפוץ ביותר, איך שקראתי עליו, שנמצא במכשירים, אוקיי? מאוד קטן. אנחנו, אלה המחלקות שמתאבלות בכל בהקשר של ה-GBS address, שזה המיקום, אנחנו נראה את ה-geocoder, את ה-location, את ה-location manager, וכל המחלקות אתם יכולים לקרוא, וזה ממש, אתם יכולים לקבל הסבר על זה ממש בפשטות. אנחנו, אני אעשה דוגמה, לא בתרשים הזה, לא בתרשים הזה שאתם רואים פה, הדוגמה,
מה שמתואר בתרשים הזה הוא יותר מדויק, בוא נגיד, יותר איכותי ממה שאני אצור עכשיו. זה מאוד פשוט מה שאני אעשה, אבל איך שאתם רואים פה, שבדוגמה הזאת היא יותר, היא תכלול סרוויס שיפעול ברקע לזיהוי, שיעבוד בטרד נפרד, אוקיי? שיעבוד בטרד נפרד, שהוא מקבל את העדכונים של המיקום, ואז שולחים את זה גם לאפליקציה על ידי send broadcast, ומקבלים אותו באקטיביטי, ומעדכנים את ה-UI בהתאם בתוצאות. אוקיי? אז אני אעשה משהו יותר פשוט, משהו יותר מיידי, כדי להדגים באמת את זה. אוקיי, אז הדוגמה עוד לא שלימה, כי לא הייתי שלם באמת את כל הפרטים שרציתי לזכור במצגת. אז זה בגדול מה זה ה-GBS. אנחנו נתחיל עם הדוגמה. הראשונה של ה-GBS. דבר ראשון, אנחנו ניצור את הממשק שיכלול, אני אסתפק בשדה טקסט, אוקיי, אז בואו נמחק כאן את הטקסט review, נוסיף שדה טקסט שיכיל כמה שורות, מה שנקרא מולטי-ליין, בואו נגדיל את זה קצת, שיהיה לרוחב, בואו נותן לו גם איזשהו גובה, אנחנו נותן לו גובה בחיים. אוקיי, ניתן לו 150 db. אוקיי, ניתן לו איזשהו של כמה שורות כאן, בואו כדי לראות את זה יותר ברור, נגדיל את הדברים כאן, אני משנה גם מקפים. אוקיי, אז זהו זה. בואו נקרא לו, לא, נצטרך את ה-edit text. את ה-ID. כן, EPS status או data. אני אסתפק בזה, בתוך החלון הזה אני אציג את הנתונים שאני אקבל מה-GBS. איך שאמרתי, אני אעשה דוגמה מאוד פשוטה שמדגימה באמת איך משתמשים ב-GBS. שימו לב, אני אדגיש את זה שהשימוש ב-GBS הוא מדגים את השלבים שבאמת נצטרך לשימוש כמעט בכל החיישנים. אנחנו צריכים את הסרוויס המתאים לעשות רישום, צריך את הליסנר המתאים, וכך אנחנו ממשיכים. אז אני מספר את השלבים שאני אעשה. אוקיי, אז צריך להוסיף פה listener של המיקום שנקרא location listener,
אוקיי, שהוא מאזין לשינוי של ה-GBS. קדימה, אני מעדיף לצור את זה כמחלקה פנימית, אני לא אוהב את זה, כדי מתערבבים אחר כך מתערבבים הפעולות של האקטיביטי וגם של הליסנר, למרות שזה מבחינת הצעדים זה יותר מסודר, אבל אנחנו נעשים בסדר טקסט TBS סטטוס. אנחנו נצטרך לדבר הזה, הוא צריך את ה-Location Manager, אוקיי? אז צעד ראשון, אנחנו צריכים את ה-Location Manager, נקרא לו, לא, סליחה לו Location Listener, אלא Manager. Location Manager, נקרא לו Location Manager. סליחה. location manager, אוקיי, אז זה הצעד הראשון בנושא ה-location manager. נקבל את ה... find by ID, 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 TBS status, okay, the, מה יש לנו עוד, אז נתחיל בדברים היותר קשורים ל... location manager הוא סרוויס שקיים במערכת, אנחנו צריכים לקבל את הסרוויס הזה, אז אנחנו נשתמש ב-get system service. אנחנו ראינו את השימוש ב-get system service ב-notify, ב-status bar notification, כך שקיבלנו גם את השירות של ה-notification manager. כאן זה אותו דבר, אנחנו מקבלים שירות של ה-location service. שימו לב שהוא פה מוחזר לאובייקט, ואז אני עושה המרה כלפי מטה ל-Location Service. עכשיו אנחנו צריכים לבצע את הרישום, אבל כדי לבצע את הרישום אנחנו צריכים ליצור את ה-Listener המתאים, לכן הייתי רוצה ליצור את ה-Listener מלפני. בכל זאת, אז זה השלב השלישי, בוא נגיד ככה, נעלה, פייבר, פלאס, מיי, לוקיישן, לסינר, אימפלמנט, לסינר, אוקיי, כאן יש לנו מאזין ל-Location Listener, זה כל הפעולות ששייכות לו. הפעולה ה-Location Exchange זאת הפעולה שמופעלת בזמן שיש שינויים ב-GBS, במיקום של ה-GBS ל-Location. אוקיי, אז אני אוסיף עכשיו מיי,
צריך להיות שלב 2 ו-3 זה השלב השלישי. השלב השלישי. השלב הרביעי. זה הרישום. הלוקיישן. סליחה, בואו נצור את המסר בהתחלה. הלוקיישן לסנר. הלוקיישן לסנר. לא נעשה את הראשון, זה השלב החמישי. לוקיישן, מנג'ר, נקודה. ועוד פעם, זה כמעט דומה בכל החיישנים. נעשה ריקווסט. שימו לב, יש הרבה request location updates, אני צריך את, את זה שהוא מקבל listener מטיפוס location listener, שזה השיטה השנייה. עכשיו נתחיל עם ה-provider, מי מספק את, את המיקום. יש שתי אופציות לסיפוק המיקום, לדוגמה יש את GPS וגם הרשת, ה-network. אז אנחנו צריכים את ה-GBS, לכן אנחנו עובדים ל-GBS provider, נמצא קבוע בתוך ה-location manager. Minimum time זה הזמן המינימלי, בוא נגיד, זה התדירות במילי שניות בין כל שינוי ושינוי, אוקיי? אז אפשר לקבוע שזה כל 10 שניות, או לדוגמה כל 3 שניות, שזה 3,000 מיליסקנדס. אפשר גם לדבר על מרחק מינימלי. המרחק המינימלי נותנים את זה ביחידות של מטר, אז עושים 20 מטר, לדוגמה 30 מטר, 50 מטר גם זה סביר, וצריכים לספק את הלסנר, שזה מיי לסנר. ככה ביצענו רישום הלסנר שלנו והלוקיישן מנג'ר כדי להתחיל להזין ל-GBS ולמה שמשתנה בו. אוקיי, לא לשכוח, אנחנו נעשה, אני עכשיו אעשה את זה, נכתוב את זה פה, don't forget to remove update. remove update ל-my location listener. אני אכתוב את זה שזה השלב, לא נשכח, זה השלב השישי. אז beyond destroy של האקטיביטי, אני אבצע location manager, נקודה, remove update, ואני מוסר לו את ההפניה על הלסנר, אוקיי? לכן אני הייתי חייב את הלסנר כתכונה ולספק את זה בזמן. אז פה הרישום, לא לשכוח לבצע את ביטול הרישום, אז זה השלב השישי, אוקיי? למי שרוצה, יש נקודה אחד, לא יודע. עכשיו השלב השביעי, אחרי השלב הזה, GBS שלנו, GBS מתחיל להודיע ללסנר שלנו על כל שינוי. אז כאן אנחנו צריכים לכתוב את
העדכון. אז נתחיל את זה. סטטוס, סיימן. כאן אנחנו מקבלים את דובי הרוחה ועליי קציפיות. אוקיי, נקודה אפן אני אספר בלוקיישן שאנחנו מקבלים. נקודה במקום מדידה ומדידה שיש לנו קו מחליט כזה. אוקיי, אז ככה הוא יעדכן. שימו לב שפה המדידות הלוקיישן הוא מחזיר לי כאן את זה במעלות, את קווי רוחב וגובה, מחזיר את זה במעלות. לכן אם אנחנו נצטרך להשתמש ב-GU Point וב-Maps, אנחנו נצטרך באמת להעביר את זה, לחפול את זה ב-10 בחזקת 6 או במיליון, כדי להעביר את זה למיקרו דגריז, כדי שנשתמש ב-GU Point. אז זה היה השלב השני, וכאן זה השלב השבעי, אוקיי? זה בדיוק 7.1 מידה שני, או בואו נעשה את 7 כאן, אוקיי? אוקיי, מי שזוכר בשיעור הקודם דיברנו על המאפס, אוקיי? ובמאפס משתמשים שם ב-GU Point. GU Point מקבל את הקווי רוחב וגובה במיקרו מילשניות, במיקרו מעלות. זאת אומרת, אנחנו צריכים לכפול את ה... מה שאנחנו מקבלים כאן ב-10 בחזקת 6 ובמיליון, אוקיי? אז זה קשור למפות ושימוש ב-GU Point, לדוגמה, כדי לקבל אינפורמציה מה-GU Coder על הנקודה הזאת. בבקשה. אוקיי, ממשיכים. אוקיי, עכשיו
הצעד הראשון, אני אכתוב את זה ב-0 פה, אוקיי? צריך להוסיף את ההרשאה המתאימה, זה ההרשאה של הלוקיישן, שזה access fine permission, אני אכתוב את זה כאן. אוקיי, אז לא לפתוח את ההרשאה, אז אני אוסיף את זה עכשיו ונראה את הדוגמה. אני הולך לאנדרואיד XML, הולך למניפסט, לברמשנס, עושה add, users ברמשן, ופה בנם אני בוחר את ה-access find location, מהאופציה השלישית. אוקיי, בואו נעשה את הדוגמה. אני מראה לשני דברים, הטאבלט שלי, המחובר והמיולטר. בואו נראה את המיולטר בהתחלה ואחר כך נראה איך זה בטלפון עצמו. אוקיי, לא מראה כלום. איך שולחים GBS? אז אפשר להשתמש בו ב-DDMS, באמיולטור, יש לנו את האמיולטור קונטרול, כמו שעשינו בשליחת SMS או חיוג וכו', אז יש אופציה פה לשלוח, הנה, ב-GBS, Location Control, לשלוח לאמיולטור שעות GBS. לא יודע, אפשר לכתוב פה 32.16, מה שתרצו, ועוד 35.16, אוקיי, שם מה שאתם תרצו, תעשו send, והנה כבר קיבלנו את זה כאן. עכשיו, בטלפון, שימו לב שה-GBS למעלה הוא מופעל, אוקיי, אפשר לשנות את זה ולשלוח. על כל שינוי, אני אשנה את זה כאן. אוקיי, על כל שינוי ושליחה, אז אנחנו נקבל את זה כאן. שלחתי לו. הנה. אז זה נשלח פעמיים. אז רואים את השינויים, אפשר את הנקודות האלה לשלוח למפה ומשם מהמפה אפשר, אני עושה בדיקה כמעט כל 3 שניות או כל שינוי של מרחק, אוקיי, את כל מה ששלחתי אנחנו מקבלים כאן. אפשר לקחת את הנקודות האלה ולציין אותם על מפה ואז להציג בדיוק את המיקום, את המיקום שלנו. עכשיו בואו ננסה להריץ את זה על המכשיר.
מתחילים בג'אווה, מפעילים, עכשיו אני בוחר את המכשיר, למה? לא מזהה את המכשיר, כנראה. תראו, כאשר אתם ממש עובדים עם, לא כמוני, עם מספר מחשבים, עם מספר מכשירים בבת אחת ועם מספר תוכנות גדולות שפתוחים במחשב, אז אם אתם עובדים עם מכשיר אחד, אז לא תהיה לכם בעיות כמו שיש לי באיטיות וגם באיכות ההתחברות. כן, אני מקווה שיהיה בסדר. בואו נראה. מה קורה ל-VMS? כן, אני רואה את זה, בואו נפעיל. עוד לא, המכשיר עוד לא קיים. חבל. אוקיי, בינתיים אני אחליף מכשירים. אוקיי. כבר המכשיר השני כבר מוכן, אוקיי. אוקיי. את המכשיר והטלפון שלי. בואו נראה, כן, הוא עבד, כדי שתראו את המכשיר שלי, הנה הוא עובר לי פה, ל-DDMS מסמן את המכשיר ועושה קפצ'רינג על המצלמה כאן. עכשיו אתם רואים שהוא מנסה פה, יש אייקון של ה-GBS שהוא עובד, עכשיו אני נמצא בתוך החדר, אז קשה מכאן לאתר עוד של GBS, אבל כאשר אתם כאילו אם המכשיר נמצא בחוץ, אז אנחנו הוא יאתר בדיוק את המיקום הנכון. עוד לא יותר, שימו שהאייקון של ה-GBS פה מופעל, הנה כבר יותר, שימו לב, הנה הוא קלט את זה, 32 קודה 941 90225, זה הקו רוחב.
וקו הגובה שאני נמצא פה עכשיו. אוקיי, עכשיו נראה עוד דוגמה. אחרי ההפסקה כנראה שאנחנו נראה דוגמה נוספת. איך אפשר לשלוח את מיקום מטלפון אחד לטלפון אחר? כדי לשלוח בין הטלפונים, דבר ראשון ב-SMS, הכי קל. ראית איך שולחים SMS, ראינו את התרגיל של ה-SMS, אפילו את מה שרציתי לעשות היום, זה באמת לשלוח SMS לדוגמה כל מספר דקות או מספר שעות לשוט טלפון שמוגדר, ואז הוא מקבל את ה... נקודות ב-SMS והוא מזהה את המספר שהוא מתקבל ממנו, ושם יש לו כאילו מזהה שיש שני נתונים של קווי גובה ורוחב, ואז הוא מבצע כאילו את ההצגה על המפה אפילו איפה הוא נמצא. זה ניתן. דבר שני, אפשר לשלוח את זה באינטרנט על ידי סינכרון. יש אופציה בגוגל לבצע סינכרון, והסינכרון הזה אפשר שיותר מאחד שיתעדכנו מאותו מכשיר, ועוד אופציות גם לשמור את זה בשביל לשלוח את זה במייל, או לשמור אותו בשביל קובץ בדרופבוקס, ואז אחרים גם יכולים להתעדכן ממנו וכו'. אז זה דרך שתקשורת, או על ידי SMS, שזה תקשורת GSM והודעות, או על ידי אינטרנט, שזה על ידי המייל, או שיתוף נתונים, או סינכרון. אוקיי, אני רוצה, לפני שאנחנו נצא להפסקה, נראה דוגמה, ו... אתן לכם דוגמה שאנחנו נעשה אחרי הפסקה. שימו לב, זאת דוגמה, משהו דומה למה שעשינו עכשיו. למעלה אתם תראו את המיקום שלי, את המספרים של קו גובה ורוחב, ואתם גם כשאני אקבל את האות מה-GPS, מהלוויינים, אתם ראו את המיקום המדויק שלי. שימו לב שיש לנו פה גם מצפן, שהוא בדיוק מציין את הצפון. אוקיי, עכשיו אני עומד ומחזיק את המכשיר, והוא בדיוק מראה לי את הצפון. נחכה עוד שניות, כך שיקבל עוד מהלוויינים. אנחנו נעשה את זה ביחד, כך שתוכלו להוריד את זה לטלפון שלכם אפילו, ובכל מקום אתם יכולים לנסות ותראו איך שאתם יכולים לקבל בדיוק את המיקום שלכם על המפה, גם תוך כדי נקודות גובה ורוחב. אולי גם אם אני אספיק, אז אני אוסיף גם אופציות שיכתוב לכם למעלה בדיוק איפה אתם נמצאים, כאילו כתובת, אתם נמצאים לדוגמה בחיפה, בכתובת ככה וככה, אז גם זה, בוא נגיד, ניתן לעשות את זה. אוקיי, אז אני אעזור, הנה, שימו לב, אני התחלתי לקבל מיקום, זה איפה שנה בדיוק אני נמצא.
בדיוק איפה שאני נמצא, שימו לב למספרים שיש לי פה למעלה, זה בדיוק אותם מספרים שקיבלתי לפני, אוקיי, אז זה בדיוק מדויק, אני נמצא פה, זה שמות זוגות צעירים, זה השכונה שאני גר פה, זה ממש הכי צפונה, ואני, איך שאתם רואים, אני כבר בכפר נחף פה, אוקיי, וזה בדיוק המיקום שלי. אני יכול אפילו להקטין את המסך כדי לראות בדיוק איפה זה. את זה אנחנו נעשה אחרי הפסקה, שתהיה לנו תכף, אחרי שאני אסיים את הדוגמה. אוקיי, אז למי שמחפש אותי, אז אנחנו נמצאים כאן. כתובת, תראה, אני אראה לכם, אנחנו, תראה, יש ב... אני אראה לכם את, הראיתי לכם את המחלקה שנקראת גיאוקודר, אוקיי? שאנחנו נותנים לה, חיפשנו כתובת, והיא מצאה לנו את ה... את קווי רוחב וגובה. עכשיו, אותה מחלקה אפשר לבצע בדיוק את ההפך. לתת לה את הקווי רוחב וגובה, והיא מחזירה לנו הצעות לגבי כתובות. אני אולי נעשה את זה עכשיו, כאילו, בדוגמה השנייה. אוקיי. זה המיילים שלי. אוקיי, אז אנחנו נצא להפסקה. אני לא אתחיל דוגמה עכשיו, אנחנו נתחיל בדיוק אחרי ההפסקה. ניקח הפסקה של 10 דקות ונמשיך הלאה. ונראה איך אנחנו נשתמש באיתור מיקום, במחלקות שעזרות באמת לאיתור מיקום, ואחר כך נראה את החיישנים. או שנראה את החיישנים ובסוף איתור מיקום. אז נצא להפסקה של 10 דקות ונמשיך אחר כך.